אנחנו בסרטון שחיכיתם לו הרבה זמן. סוף סוף, פתיחת הכוכב האגדי. וואו. יו, יש, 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 יש. סוף סוף חברים. כל הדמויות האדירות. כל הדמויות האדירות. אין יותר אדירים להשיג. חוץ מלירי ולורי שיגיעו מחר. וואו חברים, סוף סוף, לא מאמין. 20,000 גביעים. 20,000. טוב, נסיים את הסרטון פה. אני שמח שחיכיתם עד שפתחתי זה. תירשמו לערוץ, תשלחו לחברים, תשימו לייק, ועד אז אני הייתי כולה אספר ויאללה ביי.